פשוט מורי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. יש אומרים חורף טוב, יש אומרים שנה טובה. הרב עליו השלום היה אומר, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. שיהיה לכם ברכה ושמחה והצלחה ונחת וכל טוב. שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם עד בלי די. אני לא רוצה לגזול את הזמן של השיעור, לכן אני עוצר את הברכות פה, אבל... אנחנו בפרשת נוח. ותמיד אומרים, הסימן של היונה, של נוח, זה סימן לשלום, נכון? מה השלום? הביאה לו עלי זית, שרף בפיה. אבל באמת, מי שמתבונן, באמת כל הסיפור של נוח וזה, זה העניין הזה. למה כתוב, על מה בא המבול? מבול בא כתוב, כי מלאה הארץ חמס מפניהם. נכון? זה גוזל את זה, או גוזל את זה, נהיה שם בלגן. אבל בהתבוננות הפנימית, יש שאלה מאוד גדולה. כמה זמן הרי היה מבול? מבול היה כמעט שנה. האמת היא שנה ועשרה ימים. התחיל ביות זין בחשבן, ונגמר בכף זין בחשבן. למה? חכמנו אמרו, זה 11 יום שבין שנת לבנה לשנת חמה. מכיוון שבתקופה הזאת של המבול, המאורות שבתו, כן? אז היו רוצים שיהיה שנה שלמה. ואם יהיה שנה פחות 10 ימים, פחות 11 יום, אז מה? לא ימחו כל ה... כבר נמחו, כבר אחרי 40 יום לא נשאר מהם כלום. מה, צריך שנה בדיוק, שנה שלמה מדויקת. מה העניין? כן, הכוונה, שנת לבנה, הכוונה, 12 חודשים, 12 כפול 30 או 29 וחצי יום. שנת חמה זה המחזור שלם של חמה שעושה ברקיע. בדרך כלל יש 11 יום הפרש ביניהם בכל שנה, ולכן כל שלוש שנים בערך עושים חודש מעובר, כדי להשלים את ההפרש. ופה בדיוק צריך להיות. אז שמעתי פעם פירוש אומר, אתה חושב שכל הטבע זה נועד בשביל אלה שבחוץ, למחות את אלה שמבחוץ לטבע? לא. זה נועד גם בשביל אלה שבתוך הטבע. כן? זה כתוב משפט רשעים בגיהנום 12 חודש. לא שהם רשעים חלילה, אבל יש פה איזה תהליך תיקון שהם צריכים בפנים לעבור, לא אלה שבחוץ, פשיטה. אבל אם זה היה בשביל אלה שבחוץ, לא היו צריכים שנה. מספיק יום, יומיים, שלושה, 40 יום. חלס, ואימך את כל היקום. הקדוש ברוך הוא עשה את זה בשביל אלה שבפנים. אומרים בדרך בטיחותה, אבל יש בבטיחותה הזאת קצת משהו רציני. אומרים שבטבע נתקיים מעין אחרית הימים. וגר זאב עם כבש ונמר עם גדי ירבץ. נכון? תרגלו לחיות ביחד. הזאב והכבש, הנמר והגדי, אבל זה בבדיחותה. כאילו זה מאילוץ, אילצו אותם לחיות יחד, אבל באמת זה לא רק אותם. אילצו גם את כל הזוגות לחיות ביחד. הרי כל הטבע היא בנויה על זוגות, נכון? כל הטבע בנויה על זוגות, שניים, שניים, איש ואשתו, או שבעה, שבעה, זוגות, שבע זוגות, לא שבעה בודדים. שבע זוגות. הכל בנוי על זוגות. וגם נוח ואשתו, שם חם ויפת ונשותיהם. הכל לפי זוגות. והשהות בטבע ביחד היא אמורה להדק את הזוגיות או לפרק את הזוגיות. תלוי מה העבודה הרוחנית שאדם עושה. למה אני אומר את זה?
מכיוון שכל הקלקול שבגללו היה מבול, זה בדיוק הפגיעה בנקודה הזאת. כתוב בסוף פרשת בראשית, הסבר למה הקדוש ברוך הוא אומר, אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, מאדם עד בהמה, עד רמס, עד עוף השמיים, כי ניחמתי כי עשיתים. כתוב לפני כן, ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות אינה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. כולנו מכירים את רשי שאומר, הם בחרו, אנשים לא בחרו אותם, חטפו אותם. נוסח דאש, כן? חוטפים נשים, מוכרים אותם כאילו פרות בשוק. כן? זה הסיפור היה. חטפו אותם. חטפו אותם, לקחו אותם, בל כורחם. ורשי אומר, היו חוטפים אותם מתחת החופה. כאילו, חכים לרגע שבו האישה הכי מקושטת והכי זה, וחוטפים אותם משם, לא אכפת להם, לצער הם עושים לחתן, לצער הם עושים להורים, לצער, לא אכפת להם, לא סופרים אף אחד. העיקר זה התאוות שלהם. על זה בא מבול. על זה מגיע המבול. על זה מגיע המבול. על הדבר הזה. ברוך השם, צריך לזכור שהמנהג הזה של חטיפת נשים תחת לחופה, אנחנו מכירים אותו מהגמרא. הוא כתוב בגמרא, הוא כתוב, זה היה מנהג היוונים. על זה פרץ מרד מתתיהו בניו, על הסיפור הזה בדיוק. אם בזמן המבול זה היה חטיפות, בזמן היוונים זה היה חוק. חוק הזה המשיך לצערנו באירופה שנים ארוכות. הפכו את זה. על הדבר הזה פרץ המרד בחנוכה. וברוך השם, עבד מן העולם. המנהג הזה ברוך השם איננו כבר בעולם. בוא נאמר ככה, במאבק בין הערכים של מתתיהו ובניו לבין הערכים של היוונים, האימפריה הדמוקרטית הראשונה בעולם, במאבק בין הערכים האלה לערכים האלה, למתתיהו ניצח. העולם לא מוכן לקבל את תרבות יוון הקלוקלת, לא מוכן לקבל את תרבות המבול הקלוקלת, לא מוכן. זה רשע, זה אכזריות, זה פשע, זה דברים נוראים. וזה היה הקלקול שבגללו בא המבול. בגלל הקלקול הזה. למה אני מזכיר את זה היום? כי אני אתמול שמעתי שהאמריקאים, טראמפ וחייליו, תפסו את אל-בחר אל-בגדדי. משהו כזה, נכון? מנהיג דאש. והארור הזה, והרגו אותו. לא השאיר ממנו שריד ופליט. התפוצץ עם חגורת נפץ, נמחה מעל פני האדמה. הוא, הנבל הזה, בא להחזיר את העולם אחורה. העולם התנקה מהתועבה הזאת, והוא בא להחזיר אותה. להחזיר את האכזריות. לוקחים ילדים שיורים בהורים שלהם כלי נשק, חוטפים, עורפים ראשים, לא עושים את זה באסתר, עושים את זה בגלוי. למה עושים את זה בגלוי? למה היה מצלם את זה, שולח את זה לכל העולם, תראו איך שורפים, איך מטבעים, איך קורטים ידיים, איך עורפים ראשים, שכולם, בשביל מה הם עשו את זה? הם רוצו לומר, זאת התרבות שלנו. אנחנו רוצים להרגיל את העולם לתרבות חדשה, תרבות של אכזריות, תרבות של רשע, תרבות של, וככה אנחנו, מחזירים את העבדות, מחזירים את המוכרים נשים, חוטפים נשים, להחזיר את ה, זה פשוט הפך התיקון עולם. העולם הולך ונתקן, והם במאמץ הולכים להחזיר אותו אחורה.
אגב, הם לא הראשונים. מי שניסה לפניהם להחזיר את העולם אחורה, זה הנאצים. מי שלא, מקווה שלא קראתם, אבל כששאלו את היטלר, מה העניינו בעולם? אומר, היהודים קלקלו את העולם. הכניסו בו רחמים, הכניסו בו חסד, הכניסו בו אהבה ואחווה, שלום ורעות. אני אלך להחזיר אותו למקורו, שכל אחד יהיה חיה טורפת. חיה צהובה. ואני הולך, אני צריך 1,000 שנים לעקור את כל מה שהיהודים מרעילו את העולם. להחזיר את האכזריות. זה היה העניין שלו, להחזיר את האכזריות. כך היטלר, ימח שמו וזכרו. ברוך השם גם להתפוצץ ונמחה מן העולם. ואלה גם כן, באים להחזיר את אותו רשע שהיה לפני המבול. אבל ברוך השם, הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את רוח הטומאה, האוויר מן הארץ, והרשעה כולה באשם תכלה, כי תעביר ממשלת זדון מן הארץ, וראינו עכשיו איך הקדוש ברוך הוא מקיים את הדבר הזה, מעביר ממשלת זדון מן הארץ. צריך להיות יום טוב. אם לא יום טוב, לפחות תעשו לחיים. אז מישהו אמר לי, בן פולוג וחל תשמח. אמרתי לו, מה בן פולוג וחל תשמח? כתוב אצל מרדכי, שהוא דרך על אמן. אמן אמר לו, בן פולוג וחל תשמח. אמר לו, מרדכי, לאמן, זה לא נאמר עליך. זה נאמר בעם ישראל, לא אליכם, אליכם, הפוך. ישמח צדיק כי חזן הקם. אנחנו שמחים, ישמח צדיק כי חזן הקם. אנחנו רואים איך הקדוש ברוך הוא עושה בהם נקמות, בארורים האלה, איך שהם מנסים, ממש, לא אני אתעצבן, רצח מישהו. הם ממש להחזיר את התרבות הרשע האכזרית הזאת לעולם, ברוך השם, עבר מן העולם, כן יובדו כל אויביך השם. אנחנו עניינו עכשיו, אנחנו, כל העניין של נוח, שנה, הם לא נמצאים בשביל אלה שבחוץ, אלא בשביל אלה שבפנים. ואלה שבתוך הטבע, הם צריכים ללמוד את הלחיות יחד. החיים האלה ביחד יש להם ערך עצום, אנחנו היום נעסוק בזה. נעסוק בכל הדברים שקשורים בשלום, בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, כמה הדבר הזה חשוב. יש הרבה סיפורים על הרב, יש הרבה דרשות, נראה שנספיק. נתחיל בזה שכותב רבי חיים ויטל בספר הליקוטים, אנחנו אומרים שמצוות ואהבת לרעך כמוך היא כנגד כל התורה כולה, וכתוב שהמצווה הזאת היא בעיקר אדם מקיים אותה באמצעות אשתו. אין רעך אלא רעייתך. כן? עד כדי כך הדבר הזה חשוב, שהגמרא אומרת, אמר רבא, פשיטא לי, נר ביתו ונר חנוכה, נר ביתו עדיף. למרות שנר חנוכה זה משום קידוש, פרסום הניסה, קידוש השם. קידוש השם זה אחד הדברים החשובים ביותר. אברהם אבינו הולך ועושה קידוש השם, קורא בשם השם, האבות הקדושים עושים קוראים בשם השם, ונחשב אחת המצוות החשובות ביותר, אף על פי כן, נר ביתו עדיף משום שלום ביתו. מסביר רש"י, למה שלום ביתו? מפני שבני אדם, בני ביתו מצטערים לשבת בחושך, כן? עוד כותבת הגמרא, נר ביתו וקידוש היום, יש לו או כסף, לקנות נר, או כסף, לקנות יין לקידוש. שוב, למרות שקידוש זה מצוות עשה מן התורה, נכון? אף על פי כן, נר ביתו עדיף משום שלום ביתו. כך אומרת הגמרא, כמה הדבר הזה חשוב. והרמב״ם כותב, כן? היו לפניו נר ביתו ונר חנוכה, או נר ביתו וקידוש היום, נר ביתו קודם משום שלום ביתו,
שערי השם נמחק לעשות שלום בין איש לאשתו. מה הכוונה שנמחק? הכוונה באישה שנסתרה. מה פירוש נסתרה? התייחדה עם מישהו, ובעלה התרה בה. ואמר לה, מה את נסגרת בחדר עם מישהו אחר? לא מתאים, אני לא מסכים. לא שהיא, לא התנהגה כמו שצריך. כן? אבל היא לא נטמעה. היא נסתרה בחדר עם מישהו, ובעלה קינה לה. זאת אומרת, אמר לה, אני אמר לך, אני לא מתאים לי. אני, אל תעשי את זה יותר. כן? ועוד פעם נסתרה. כן? במקרה כזה, מביאים אותה לבית המקדש, וכותבים את כל פרשת סוטה. וכתוב שם שם השם, ומוחקים את שם השם. מוחקים את שם השם. מוחקים אותו אל המים ונותנים לה לשתות. אז שערי השם נמחק לעשות שלום בין איש לאשתו. מסביר הרמה, פשוט הרמה, ומה פירוש השם נמחק? הוא אומר מאוד פשוט. אם זה לא היה כל כך חשוב שלום בית, במקרה כזה, שבו הכל לא היה כל כך טוב, יכולה התורה לומר, טוב, היה דבר כזה, במקום למחוק את השם השם שכתוב על פרשת סוטה, במקום זה, תגרש אותה וזהו, ואז לא תצטרך למחוק את שם השם. באה התורה ואומרת, לא, אפילו במקרה הזה, נמחוק את שם השם כדי שלא חלילה יהיה גירושים בין איש לאשתו. זה שאומר הרמב״ם, כמה הדבר הזה חשוב, שאנחנו, התורה כל כך מתאמצת לדבר הזה, שלא, יש כתוב שאפילו מזבח מוריד עליו דמעות. אם אדם חלילה מגיע למצב של פירוק, אפילו מזבח מוריד עליו דמעות, כל המגירש אשתו ראשונה, אפילו מזבח מוריד עליו, למדו את זה מפסוקים בספר מלאכי. אז לכן אומר הרמב״ם, לכן זה עדיף, טוב, פה לא מדובר על גירושים, פה מדובר, יש נר או אין נר. מה אתה עושה מזה עניין כזה גדול, יש נר או אין נר? לא, יש נר או אין נר, זה כשלעצמו כבר יוצר איזשהו, מתחיל את התהליך שעלול בסוף להתפתח למציאות של גירושים. אז לכן אומרת הגמרא, תוותר על קידוש, על יין לקידוש, תקדש על לחם. תוותר על נרות חנוכה, שזה פרסום הניסה, העיקר שלא יהיה שום מתח בתוך הבית, כדי שחלילה לא נגיע בסוף לדברים כל כך חמורים. והרשש מקשה ואומר, ואם אדם חי לבד בבית שלו, רווק, אז מה, הדין משתנה? או ברווק הדין אותו דבר? כן? ובאמת, יש, רשי אומר בעצמו, במקום שאין נר בבית, אין שלום, שהולך ונכשל והולך באפלה. זאת אומרת, גם אדם עצמו, אין לו שלום עם עצמו. והרשעים קיים נגרש, נרגש. זאת אומרת, הוא, לא, אין לו ניחה. אין לו, התורה מנוחה שלמה שאתה הוא רוצה בה. התורה רוצה שאדם יהיה במנוחת הדעת, שלא יהיה בעצבים, שלא יהיה במתח, שלא יהיה בכעס, שלא יהיה ב... רוצה שהתורה... ועל מנוחתם יקדישו, אנחנו מקדישים את שמו של הקדוש ברוך הוא על המנוחה. המנוחת היא כל כך חשובה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה במנוחה הזאת, אני רוצה שאתה, אתה לבד גם תהיה במנוחה, אתה עם אשתך בוודאי תהיה במנוחה, אתה עם בני בתך עוד יותר עוד יותר תהיה במנוחה, וזה יותר חשוב מכל הדברים האחרים. לכן אפילו במקרה שכשלאדם נמצא לבד יש נר ביתו עדיף. זה מה שרשי אומר, שגם שלום פנימי זה דבר חשוב. שיש לאדם שלום פנימי עם עצמו, שהוא רגוע. ויש הרבה הלכות שנועדו להביא את האדם לקראת שבת רגוע. כן? שאדם יבוא בנחת לשבת ולא יבוא בעצבים לשבת. והגמרא אומרת שהשלום בית הזה משפיע על הילדים. אמר אבונה, הרגיל בנר... אב ינלד בנים תלמידי חכמים. והגמרא מספרת, רבונה, אב הרגיל ואב החליף ותניא פתחא דרבי אבין נגרא. היה רגיל ללמוד ליד הבית של רבי אבין נגרא.
חז הדעה ורגיל בשירה גטובה, ראה שיש שם הרבה נרות, אמר, תראה גברי, רברי ונפקה מאחה, שני אנשים, תלמידי חכמים, יצאו מפה, נפקה מנה, רב אידי ברבין ורב חיה ברבין. עוד יש בגמרא סיפור, רב חיסדא, אבי רגיל דא, וחליף ותנא, פיתחא דבנשא דרב שיזווי, על המחותן של רב שיזווי. חב הדא ורגיל בשירה גטובה, ראה שהיה שם הרבה נרות, אמר, גברא, רברי בנפקה מאחה, יצא מפה תלמיד חכם גדול, נפק מנהי הוא רב שיזווי, כן? והגמרא מספרת סיפור, הרב היה מסביר את זה ככה, יש סיפור, דבית הוא דרב יוסף, אשתו של רב יוסף, אבת מאחרה ומדלקת לה, הייתה מדליקה נרות באיחור. אמר לרב יוסף, תניה, לא ימיש עמוד הענן יומם, ועמוד האש לילה, מלמד שעמוד ענן משלים לעמוד האש, ועמוד אש משלים עלינו. מה זאת אומרת? אם היה עמוד אש בלילה ועמוד ענן ביום, אז זה לא שאחד יוצא ואחד נכנס, כאילו, אלא שעושים חפיפה. עמוד הענן מאיר, מגיע עמוד אש, יש רגעים ששניהם יחד, ואחר כך עמוד הענן מסתלק, נשאר רק עמוד האש. בבוקר שוב אותו דבר, יש רגעים ששניהם יחד, ואחר כך עושים שלום ביניהם, מה שנקרא. וממילא, מה הוא רוצה לומר לה? את לא צריכה להדליק נרות שבת בדיוק בכניסת שבת, כדי להראות שאת מדליקה את הנרות בכבוד שבת. אין צורך. גם אם את מדליקה אותם חצי שעה קודם או 40 דקות קודם, זה בסדר, כי יש רגע של חפיפה בין יום שישי ליום שבת. כמו שיש רגע של חפיפה בין עמוד הענן לעמוד האש, ככה יש רגע של חפיפה בין, יש לנו חפיפה ביום שישי ליום שבת. לא חייב להיות זה נכנס וזה יוצא. כן? סברה להקדומה, אמרה אם ככה, אני אדליק בצהריים. אמר לה, הוא סבא תנינה, ובלבד שלא יקדים ולא יאחר. הרב עליו השלום היה רגיל לומר, על הגמרא הזאת, חידוש מעניין. זאת אומרת, הלכה אומרת, אם אדם ראה את רבו טועה, ראה אותו טועה, טועה בהלכה. מה יגיד לו? כבוד הרב, טעית? זה יפה. קורה, הרב יכול לטעות. אומר לו, רבנו, למדנו כך וכך, כן? כך הוא אומר לו. באופן כזה של כבוד, ואז, אופ, אמרת לי, הזכרת אני טוב, דברים שאמרתי לכם, טעותם בידי. מותר, אדם יכול לטעות, מותר לומר, לא הביישן למד ולא הקפדן מלמד. אומר, תשים לב שרב יוסף מדבר לאשתו, מדבר אליה כאילו הוא מדבר לרבו. וכשהזקן הזה מדבר אליה, גם מדבר אליה באותו דרך כאילו הוא מדבר לרבו. תראה את הלשון שהוא מדבר אל אשתו, אמר לו רבי יוסף, תניה, לא היה מי שעמוד הענן יומה, ועמוד, מה מביא לדרשות? תגיד לגברת, תדליקי לפני כן, מה את מדליקה בשם כזאת? לא, הוא לא מדבר איתה ככה. אמר לה, יש מה זה חידוש? יש לי זה חידוש. עמוד הענן, עמוד האש, מחברים אחד לשני. כן? והיא מבינה לבד, אז אם ככה גם אני בשבת לא צריכה להדליק נרות בדקה האחרונה, אני יכולה להדליק קודם. כן? חושבת להקדים, בא לה, זקן אומר לה, תקשיב, לא תלהקדים ולא יהיה אחר, תנינה, למדנו, מה אתם... אומר, זאת, ככה רב היה אומר, זאת, מכאן למדנו, כשהגמרא מדברת על שלום בית, זה לא רק הנר, נר זה גם הדרך, איך הוא מדבר? הוא מדבר אליה באופן של, כאילו הוא מדבר על רבו, עד כדי כך. ויש בגמרא, גמרא מביאה את זה בכמה מקומות, אמר רבא בבר חנה, עד אמר רבנן, שלושה דברים צריך אדם לומר בתור ערב שבת עם חשיכה, איסרתם, עירבתם, הדליקו את הנר, צריך לממרה בניחותה, כאחד לקבלי מיני, צריך לומר את זה בניחותה כדי שיקבלו ממנו, כן? מספר את הגמרא, אמר רב אשי, אני לא שמעתי את הדרה בבר חנה, את מה שהוא אומר שצריך לומר לממרה בניחותה, כן? אבל עשיתי את זה מסברה. למה? דאמר אמר רבי אבאו, לעולם אל יטיל אדם אימה יתרה בתוך ביתו, שהרי אדם גדול יטיל אימה יתרה בתוך ביתו, ויחילו דבר גדול. ומנו, מי זה אותו אדם שהטיל אימה בתוך ביתו?
רבי חנינא בן גמליאל. יחילו, בגמרא מה זה היה? אומר רש"י, נאבד להם עבר מן השחיטה. הם שחטו פרה, כן, או כבש, והביאו אותו, סידרו, ניקרו, מלכו, הכשירו, הביאו אותו לשבת לקראת לבשל, הוא רואה חסר רגל. אז הוא אומר להם, איפה הרגל? הוא היה, לא יודע, מה, הבאתם את הרגל, איך עשיתם, התחיל לצעוק עליהם. אני אומר, מה? הוא לא רק שאני חפש. אמרת הגמרא, חיפשו לא מצאו, מה נעשה, ערב שבת. ראו איזה, העבדים שלו, ראו איזה כבש, חתכו לו רגל, עבר מן החיים, מה שנקרא, ליד, קלפו אותו, הביאו לו. הם אומרים, הנה, הוא משתכל, נראה לו קצת משונה, מה, איך זה? אומר רש"י, מפני אמתו חתכו עבדיו ערב מן החי והביאו תחתיו שלא יבין, והוא בסוף הבין. כן? אבל מה, מאמרת הגמרא, מכאן למדנו שאדם צריך להיזהר. אם אדם מטיל אמה, עלול להיכשל באכילת איסור. הוא במקרה רבי חנינא בן גמליאל לא נכשל, למה? שהגמרא אומרת, אשתא בהמתם של צדיקים, הנה הקדוש ברוך הוא מביא תקלה על ידיהם, צדיקים עצמם לא כל שכן. זאת אומרת, הוא צדיק, ולמרות שהוא צדיק, הוא כעס. וחרבות הוא צדיק, גם צדיק יכול לטעות ולכעוס. קורה, כן? והגמרא אומרת, שלא יתאבי, לא יתאבי יכעס. אבל באמת הגמרא מביאה לפני כן, זה גמרא בגיטין, סיפור מזעזע. מה? סיפור מזעזע. סוף ספר שופטים, יש סיפור פלגש בגבעה. בסיפור פלגש בגבעה, נרגו שם אלפים ורבות בעם ישראל. איך מתחיל הסיפור הזה? כתוב שיש לאדם אחד הייתה פילגש והיא ברחה לו, כן? היא ברחה לו והוא הולך להחזיר אותה. כשהוא מחזיר אותה, בדרך חזרה קורה כל הסיפור עם בני בנימין שסדום ועמורה. הוא חותך אותה לחתיכות, מפזר אותה בכל עם ישראל, בסוף נהיה מזה מחלוקת, וריב עם ישראל, כמעט שבט בנימין נכחד. אסון גדול, אסון גדול, כן, זה מחלוקת נוראה, אתה קורא, זה אחד הסיפורים הכי מזעזעים שיש בתנ״ך. זה הסיפור שפילגש בגבעה. אז כתוב, ותזנה עליו פילגשו. כך מתחיל הסיפור. רבי אביתר אמר, זבוב מצא לה. הוא הביאה לו לאכול לאוכל, באכול הוא רואה זבוב. אמרו לה, למה יש פה זבוב? למה שם ואיך? לא נזהר, תהיה זבוב, שעק עליה, אתה יודע, ברכה לו. הסיפור מתחיל, זה זבוב. רבי יונתן אמר, נימה מצא לה. מצא איזו שערה במקום שלא צריך להיות. באוכל או לא הסתפרה טוב. נימה מצא, חוט, הכל מתחיל, ממה? מחוץ שערה. זבוב או חוץ שערה? מחלוקת המוראים, רבי יונתן ורבי אביתר. ממה מתחיל הסיפור של פילגש בגבעה? מחוט או מזבוב? נראה לכם, מה זה כאילו, מה זה חשוב? אשכחי רבי אביתר לאליהו הנביא. אמר לו, מה יעביד קודש בריחו? מה הקדוש ברוך הוא עושה עכשיו? אומר לו, עסוק בפרשת פילגש בגבעה. אמר לו, ומה הקדוש ברוך הוא אומר? ומה איקה אמר? רבי אביתר, כמו שאמרנו לכם, זה שהוא אומר זבוב, נכון? אמר לו אליהו הנביא לרבי אביתר, אביתר בני, כך אומר, זבוב. יונתן בני, כך אומר, חוט, חוט שערה. אמר לו רבי אביתר לאליהו הנביא, חס ושלום, ומעיק הספקה כלפי לשמיה. אמר לי, אני לא יודע, רבי יונתן לא יודע, הקדוש ברוך הוא לא יודע. שיגיד, זבוב או חוט שערה. אמר לו אליהו הנביא לרבי אביתר, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. בהתחלה מצא זבוב ולא הקפיד, אבל התחיל קצת, לא אמר לו כלום, אבל בלב שלו הוא מתחיל ככה, לא אמר כלום. אחר כך הוא מוצא נעימה, פח, התפוצץ עליה, ברחה לו, ונהרגו אלפים ורבבות מישראל. איקה דאמרה, אידי ואידי בקערה, זבוב אונס, היא נזרה, זה טיפת הראש, בא זבוב נחת על האוכל,
נימה זה לא בא באונס, לא נזרה. אומרת הגמרא, אמר רב חיסדא, לעולם אל יטיל אדם אימה יתרה בתוך ביתו, שערי פילגש בגבעה, יטיל עליה אימה בעלה, והפילה כמה רבבות בישראל. תגיד, טוב, הוא היה, מה אכפת לי אני? לא, הגמרא אומרת, בשביל מה הקדוש ברוך הוא דן בשאלה אם זה חוט או זבוב? בשביל מה המוראים דנים בשאלה אם זה חוט או זה זבוב? חביבי, אל תתעסק, אל תתחיל לא בחוט ולא בזבוב. אתה יכול להתחיל בחוט, בסערה, בחוט סערה, לאיפה זה עלול להגיע. אתה עלול להתחיל בזבוב, רק תראה לאיפה זה יכול להגיע. לכן הלכה אומרת, נר שבת, זה לא, לא, אולי מישהו ילך, אולי מישהו ייפול, אולי זה, אולי זה. אל תתחיל. אל תתחיל בכלל. נר שבת לפני קידוש. נר שבת לפני... לפני קידוש. לפני נר חנוכה. לפני... דבר חשוב מאוד. הלכה אומרת שימחה שמו של הקדוש ברוך הוא, נכון? יש סיפור בגמרא, כולנו מכירים אותו. הסיפור הזה מופיע במדרש בכמה מקומות, הלכה למעשה. יש סיפור, הגמרא אומרת את זה, רבי מאיר אבי יתיב ודרש בלילי שבת, בלילי שבתא. אב את המן חד איתתה, יציבה. הייתה שם אישה אחת, שמעה לטנטה מדרשה, שמעה את השיחה שלו, את הדרשה שלו, חיכתה עד שהוא יסיים את כל הדרשה, חוזרת הביתה. מגיעה הביתה, נכבו נרות שבת. אמר לה בעלה, אנ אבית, איפה היית? אמר לו, הייתי בבית כנסת, שמעתי את רבי מאיר, אומר את דרשה. אמר, אומרת, למה קורא לו רבי מאיר? בניו היו מהירות. תצבן עליה בעלה, אמר לה, כן וכן, אני עכשיו נודר נדר, לא עילית לאחה, עד אזלת ורבקת באפ דרושה. את לא נכנסת הביתה עד שאת לא יורק אותו בפנים. לרבי מאיר, מסכנה, ישבה שבתא קמיתא, לא מגיעה הביתה. תניאנה, ותליטה, שלוש שבתות לא מגיעה הביתה. אמר לן מגרתא, אמרו לה השכנות, בואי לדרשה, נראה מה נעשה, נשאל את רבי מאיר. אני נכנסת לבית מדרש, רבי מאיר רואה אותם, אומרת הגמרא, צפה ברוח הקודש. קלט, מה קרה? אומר לאנשים, יש בכם אולי אישה אחת שדעת לירוק בעין? יש לי, קצת כואב לי העין, ואמרו לי שרוק זה יכול לרפות את זה. אמרו לה, שכנות, לכי, לכי, יש לך הזדמנות, לכי, לכי. אמרת, אני לא יודעת, תלכי, תלכי, תלכי. טוב, היא הולכת ליד רב מאיר, רועדת מפחד. אין תחילת מיני. אומר לה, מה אתה פחדת? אמרה לו, רבא, אני לא בקיאה לעשות איך עושים את זה לרפות עם הרוק את העין. אמר לה, תרקי שבע פעמים, זה יהיה בסדר. עבדה אחי. ירקה לו בעין שבע פעמים. אמר לה, לכי תגידי לבעלך, אתה ביקשת לירוק בפנים שלי פעם אחת, ירקתי שבע פעמים. אמרו לו תלמידיו, כך מבזים את התורה? כך מבזים את התורה? לא היה לך לממר לחד מנן למינך שלך? מה, אישה, תבוא, תירוק לך בפנים שבע פעמים? תגיד לנו, אנחנו, תקח טיפה רוק, ננקה לך את העין. אמר לו, אמר להם, לא. דיו למאיר להיות שווה לקונו. אני לא פחות מהקדוש ברוך הוא. דתנא רבי ישמעאל, גדול שלום, ששם הגדול שנכתב בקדושה, אמר הקדוש ברוך הוא ימחה על המים בשביל להטיל שלום בין איש לאשתו, אז אם הקדוש ברוך הוא אומר שמו ימחה, אז גם השם שלי יכול ימחות. מבין, אה? כך הגמרא את הגמרא. ועוד אומרת הגמרא, גדול השלום שהקדוש ברוך הוא שינה, הקדוש ברוך הוא שינה בדבר, מפני השלום, שלוש פעמים זה מופיע בתורה, פעם אחת כתוב,
שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אמרה שרה, אף אמנם אלד ואני זקנתי, היא לא אמרה ואני זקנתי, היא אמרה ואדוני זקן. אבל הקדוש ברוך הוא לא רצה שיסכסך, אברהם ושרה? אברהם ושרה, יש לנו יותר זוגיות מאברהם ושרה. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לסכסך בין אברהם לשרה, אז הוא אומר לה, היא אמרה ואדוני זקן. קדוש ברוך הוא חותמו אמת, שמו אמת. משנה. אותו דבר, המלאך שמדבר עם הנוח, אשתו של בעלה של, עם אבא של שמשון, אומר, הוא לא אומר לה, אמרתי לאישה, הרי הוא המלאך בא לאישה ומספר לה שהייתית לבלת בן הבן, הנה חקרה ותלדי בן וילך שגוב. והיא באה הביתה, אז הוא לא אומר למנוח, אמרתי לאשתך כבר את כל הסיפור. הוא מספר את כל הסיפור מחדש, תגיד לו, לך לאשתך, תשאל אותה מה אמרתי לה, הכל יהיה בסדר. אבל כנראה ששם היה נוצר מתח, מה אני לך לאשתי, אתה לא יכול להגיד לי ישר. אז הוא... וגם כתוב ויצבו ליוסף למור אביך ציווה לפני מתו למור סלח נא לעוון אחיך, נכון? תחפשו, לא כתוב בשום מקום שיעקב ציווה לומר ליוסף סלח נא לאחיך. שינוי מפני השלום. יש סיפור, הרב סיפר, שני סיפורים. הרב סיפר שפעם אחת היה מעשה שהיה עשיר אחד, רצה לגרש את אשתו. הוא בא לבית דין, אומר הרב, כמה שדיברתי איתו, לא הועיל. הלכתי לחבר של העשיר הזה, אומר הרב, אמרתי לו, אתה רוצה חודש מהעולם הבא שלי? אומר, אני צריך, תבוא באמצע הדיון, תיכנס, תגיד לי באוזן, אנה בכוח, דעתי מניח את התיר צרורה. ואני אצעק עליך, אתה תשתוק. טוב, כך היה, בבית הדין הרב יושב, העשיר יושב, אשתו יושבת, כל אחד ככה, כמו שני פרגולים, תרנגולים. נכנס לחבר של העשיר ההוא, המתחרה שלו, נכנס לבית הדין, נכנס לרב, לוחש לו באוזן, אנא בכוח, לא תמנך, אתה תרצו. הרב קם, רשע, מה אתה עושה? זה היה צועק עליו, תסתלק מפה וזה, מגרש אותו. הוא אומר לו, והרב ככה, הרב לא היה כועס, אף פעם לא היה כועס. אבל הוא, השיר הזה שישב בדין, אומר לו, הרב, מה קרה? לא משנה, לא משנה. מה קרה? איזה חוצפה? מה קרה? לא משנה, מה קרה? הוא אומר, אתה יודע מה שהשיר הזה אמר לי, החבר שלך, המתחרה שלך? הוא אומר לי, שאני אגמור מהר את הדיון ביניכם, הוא רוצה לקחת את אשתך. מה? הוא רוצה לקחת את אשתי? אומר לו הרב, אני לא יכול עכשיו לדון, אני כועס, תלכו, תחזרו, אחר כך נדבר. אומר, הלכו, לא חזרו יותר. זה אמת או שקר? שאלתי אותו פעם. אומר, זה האמת הכי גדולה. זה האמת הכי גדולה. היה פעם סיפור אחר. הרב סיפר שפעם אחת בא אליו זוג, רבו וזה, כמה שמנסה לעשות שלום ביניהם לא מצליח. בסוף, אומר, היו שם עורכי דין. זה הביא סוללה, והיה הביא סוללה. אמרתי לעורכי הדין, צאו החוצה, אמרו לו, זה נגד התקנות, נגד הדיון, אמרו לו, לך תגישו תלונה. הוציא אותם החוצה, אמר לך, תגידי, מה הסיפור? הוא אומר, לא שר לי אשת חיל. אומר לבעל, למה אתה שר? הוא אומר, לא אשת חיל, מה, אני אשקר בשבת? בשבת אסור לשקר. צדיק. אמר הרב, מה? בגלל אשת חיל יש לו בית? אמרתי, תלכו, תבוא אליי שבוע הבא. הרב סיפר, חזרתי הביתה, אמרתי, לא יכול להיות. בגלל אשת חיל יהיה מחלוקת. אומר, הלכתי ללמוד את סוגיית אשת חיל. התחלתי ללמוד. ראיתי כתוב במדרש ששלמה המלך אמר את זה על אמא שלו, לא על אשתו. אמרתי, יש לי רעיון. הוא קורא לבעל, אומר, תשמע, אני מבין אשתך באמת לא אשת חיל. בסדר. אמא שלך אשת חיל. אמא שלי. הכי טובה בעולם. איזה אוכל היא עושה? איזה אור הזה היא עושה? הכי טובה בעולם. נו, ואשתך? אמרה, אשתי. היא לא משלת כלום. קונה הכל קופסאות שימורים.
הרב הולך לאישה, אמר, למה כאן? אומרת, לא שאל אישתך, אני אעשה לו אוכל, מה פתאום אני אעשה לו? הכל קפסות שהם אומרים. אומר הרב לבעל, תקשיב, אתה תבוא הביתה, תשאיר אשת חיל הכי יפה, תכוון על אמא שלך, לא על אשתך, תכוון על אמא שלך. רק אל תגיד לה. הולך לאישה, אמר, תקשיבי, סגרתי עם בעלך, הוא ישאיר לך שבת, הוא ישאיר לך ליל שבת, אשת חיל, תכיני לו אוכל כמו שצריך. לא קופסות שהוא מורים וזה, אמרה, אם הוא ישאיר, אני אכין לו. טוב, שבת ראשונה הבעל בא, עוצם את העיניים, שר אשת חיל, בהידור. אשתו מתמוגגת, הוא שר לי אשת חיל. שבת אחרי זה עושה לו אורז, עושה לו חומוס, עושה לו פיפילטה, כל מה שיש. והוא ממשיך לשיר אשת חיל, חושב על אמא שלו. ואשתו, כל אשת חיל, עושה עוד מנה, עוד מנה, עוד מנה, עוד צלט, עוד חלות, עוד זה. אחרי חודש, הבעל בא, אומר לרב, תשמע, האמת היא אשתי, התחילה לבשל אוכל, חבל על הזמן. אני יכול לכוון על אשתי גם? אומר לו הרב, תכוון גם עליה וגם עליה. למה אם פעם אחת זה... נו, איך מותר? שקר. זה השקר, זה השלום. זה האמת. אומר הרמה, בשו"ת הרמה הוא כותב, למה נמחש שמו של הקדוש ברוך הוא על השלום? הוא אומר, כי השלום זה לכתוב את שם השם. מה יותר חשוב? לכתוב את שם השם על קלף? או לכתוב אותו על בני אדם? כשיש שלום ביניהם, שם השם כתוב. שם יוד באיש, שם אי באישה, וו בבנים, אי בבנות, שיוד כוו כרשום עליהם. אז אומר, מה יותר? זה שם השם. זה שם השם. זה נקרא לכתוב את שם השם. אני מוחק אותו מהקלף, כותב אותו לבני אדם. מה יותר מזה? זה, מה אני אומר, באמת כתוב, אומרים שכתוב, כתוב אצל האריז"ל, כתוב על המילים אחותי רעייתי יונתי תמתי, זה כנגד ארבע אותיות שם הוויה, אחותי יוד, רעייתי היי, יונתי וו, תמתי היי אחרונה, שכשאדם זוכה לחיות עם אשתו באהבה ואחווה, שלום ורעות, הוא זוכה לכתוב את שם יוד כוו כביניהם, זכו שכינה ביניהם, הם זוכים כאילו כתוב שם הוויה, וזה אומר הרמה, זה מה שמתיר בפועל לקחת את הקלף ולמחוק אותו, שכתוב שם השם יוד כיוון, למחוק, למחוק, כדי לכתוב את זה ביניהם. איך הוא כותב? לא דרשה, בשוט הרמה זה מופיע. כן, זה המדרגה הגדולה, כדי להבין כמה חשוב הדבר הזה. יש סיפור בגמרא, מפורסם, גמרא בתענית. גם כן, יש סיפור עם רב רוקח חוזאה, אבי קאי בשוק הדבלפת. אבי שכיח אליהו קמה. אליהו הנביא היה חבר שלו, רגילים ללמוד חברותה. טוב, אמר להם, איקה באישוק הבר אלמא דעת, יש פה בשוק הזה מישהו בן העולם הבא? אמר לו, לאיקה. אין, הדאחי ואחי, אתה הוא גברה. יש שם סיפור על מישהו שמגיע שהיה שומר בבית סוהר והיה מקפיד שבנות לא ילכו עם גויים. כן? והוא אמר לו, זה בן העולם הבא. זה בן העולם הבא. זה סיפור שם. ובאמת זה חשוב מאוד לדאוג שבנות לא ילכו עם גויים. זה פשוט להקים שכינתא מאפרה. עד האחי ואחי, עד תוטרי אחרינה, הם מגיעים שני אנשים אחרים, אומר לו אליהו הנביא לרבו כחוזה, הננה מבני עלמא דעתינינו, גם השניים האלה הם בני עולם הבא.
אז על הגבאי הולך רב רוקה לשנם אלה, אומר לו, מה עובדייכו? מה המעשים שלכם? אמרו לה, אין שבדיחי ענן, אנחנו אנשים שמסמכים אנשים אחרים. יש לנו בדיחות, יש לנו סיפורים, אנחנו אלופים בלשמח אנשים. כי חזינן אין שדעת סבדתי, רואים מישהו הולך ככה עם פנים נפולות, מחבקים אותו, מסמכים אותו, חיים אותו, עד שלא מעלים עליו חינוך, חיוך לא עוזבים אותו. מבטחים על לי. אינמה, כי חזינן בטרד איתו טיגרה בעדת, רואים שניים שיש להם יריבה אחד עם השני, תרחינן ועבדינן לאושלמה בעדי הדדה. אז אומר אליהו הנביא לרב רוקה, האיש השניים האלה הם בני העולם הבא. למה? כי הם מצליחים לשמח אנשים ולעשות שלום ביניהם. וזה, זה כמו שאומר הרמה בשוט שלו, זה כמו לכתוב את שם השם. זה כמו לכתוב את שם השם. מה יותר חשוב? שם השם לקלף או שם השם כתוב בליבו של בן אדם? ודאי שזה הדבר הכי חשוב. ובגמרא כתוב, גמרא מסכת ברכות, מרגלה בפומד אביה, לעולם יהיה אדם ערום בעירה, מענה רך משיב חמה, ומרבה שלום עם אחיו ועם קרוביו, ועם כל אדם, כמובן אשתו, ואפילו עם נוכרי בשוק, כדי שיהיה אהוב למעלה ונחמד למטה, ויהיה מקובל על הבריות, כך אומר אביה. אמרו עליו על רבן יוחנן בן זכאי, שלא הקטימו אדם שלום מעולם ואפילו נוכרי בשוק. אני שמעתי על הרב עליו השלום, הרבה סיפורים כאלה. אנשים סיפרו לי, כמה אנשים סיפרו לי, אמרו, הם חייבים לעשות לו מערב, להגיד לו שלום קודם. מי שסיפר לי שפעם היה פה, בא אליו מאחורה, אמר, אני אבוא אליו מאחורה, לפני שהוא יראה אותי, אני אגיד לו שלום. אומר, התגנב פה מאחרי הכיסא, בא מאחורה, הרב יסלום לו שלום. אולי לא הצלחתי. סיפר לי חכם ברנע, שמכיר את הרב עשרות שנים, שיש לו ייתן לו בריאות איתנה, הוא בכל אחיו איתו. ובשנים שנים הייתי פוגש את הרב בכניסה פה בתפילה, אני שנים מנסה להקדים, שלא לא מצליח. לא מצליח. ואומרת, אמרה, אפילו נוחרי בשוק. מרק אלי בבום את הרבה, חברותה של הבאי. אלה שני אדירי התורה, אביי ורבא, אביי ורבא, זה הגמרא מביאה אותם, אחד לפני רבן יוחנן בן זכאי, אחד אחריו. תכלית, חוכמה, תשובה ומעשים טובים, שלא יהיה אדם קורא ושונה, הוא בועט באביו ובאמו וברבו, ובמישהו גדול ממנו בחוכמה ובמניין, שנאמר ראשית חוכמה יראת השם, שכל טוב לכל עושיהם. ראשית חוכמה יראת השם, אבל בסוף זה חייב להיות במעשה, כן? לעושים לא נאמר אלא לעושיהם. כשאדם לומד, תכלית חוכמה, תשובה, מעשים טובים, שזה יורד בסוף לעולם המעשה. מי אומר את זה? הבא אליך ושני ענקי החוכמה, כן? אומרים, על הגמרא קוראים לה הוויות, הבא אליך ושני. הגמרא מספרת על רבן יוחנן בזכאי, שאלה בקי בכל התורה כולה, מי מעשה מרכבה? עד הוויות הבא אליך ושני. הוויות הבא אליך ושני היו אחר רבן יוחנן בזכאי. אבל כבר אז כנראה שרבן יוחנן בן זכאי בדעתו הכניס את כל הוויות אביי ורבא. כן? ככה הגמרא קוראת לגמרא, הוויות אביי. אז אביי ורבא אלה שכל הגמרא נקראת על שמם, אומרים לכם בסוף העיקר תכלס בפועל, מה אתה עושה עם קרוביך? אומר על זה החפץ חיים, אומר זה קודם כל השלה, אומר. מה זה להקדים שלום? אומר, מה זה נוכרי בשוק? מה ההדגשה פה? אומר, הכוונה היא שאדם ישתדל תמיד להיות הראשון שפותח בשלום, כן? ואפילו אתה רואה מישהו שליבו עליך, אבא מקדימו לשלום. למה? שאם אתה עשה כן, תגרום לו שיאהבך. אתה מתחיל, הוא בסוף יאהב אותך. היה פעם איזה מעשה, התקשרה לאישה אחת, אומרת לי, הרב, חיי אינם חיים, אני רוצה לשים נפשי בחפי. אמרתי, מה קרה? יש לי שכנה, אל תשאל. ערים וגבעות. מה קרה? לא יודעת מה קרה. היא שונאת אותי, אני אגיד לה. אמרתי לה,
ומה את רוצה? אמרת, אני רוצה להתאבד, זהו. אמרתי לה, יש לי בשבילך פתרון, אבל הוא קשה קצת. היא אמרת לי, הרב, אני מוכן לקפוץ מהגג, מה שתגיד לי. אמרת לה, את מתחייבת? אמרת לי, לקפוץ מהגג. אמרת, טוב, יש לי בשבילך פתרון, קצת פחות קשה מקצות, דומה קצת. אמרת לי, מה אתה רוצה? אמרתי לה, תגידי לי, אני רוצה שעכשיו אנחנו היינו בראש חודש אדר, עד פורים, לא הרבה זמן, שבועיים, את כל יום אומרת, הרי אני אוהב כל אחד ואחד מסלם שלי, ובמיוחד השכנה שלי. והרי אני מוכל וסולח לכולם, ובמיוחד לשכנה שלי. אמרת לי, הרב, זה לא, אני לא יכולה. אמרת לי, לקפוץ מהגג, אמרתי. אמרת לי, לקפוץ מהגג, כן, את זה לא. אמרתי, התחייבת, אין לך מה לעשות, את תפוסה, התחייבת. אני צריך שתגיד את זה 20 פעם כל יום. לא, אני לא יכולה, וזה, כבוד הרב, אני מבקש את סליחה, מכילה, תן לי משהו אחר. אמרתי לו, לא, רק את זה. בקיצור, רבי שאלו, לא אספר לכם חצי שעה רבתי איתה, התחייבה, התחייבת, התחייבת. טוב, מה פספסתי לכולה, חצי, היא תגיד, חצי בעלה יגיד. אמר לי, בסדר, חצי אני, חצי הוא. טוב, אמרת, אם קשרך, תקשרי לה, אני אתן לך כוח. אחרי השבוע אמרת לי, הרב, אני, תפתור אותי. אמרתי לו, לא, התחייבת, שבועיים. בתנית אסתר היא מתקשרת אליי, היא אומרת לי, כבוד הרב, אתה דיברת עם השכנה שלי? אמרתי, לא יודע אפילו איך קוראים לך, איך אני בדפות גרה בכלל. אמרתי, לא יכול להיות, קרה פה נס. אמרתי, מה נס? היא אומרת לי, השכנה שלי באה אליי הביתה, עם משלוח מנות, עונייה! כך היא אומרת לי, עונייה! כל העלית שמה בפנים. אמרתי, לא דיברתי איתה כלום. אז איך היא באה אליי והביא לי משלוח מנות כזה גדול? אמרתי לה, את חשבת עליה טוב? זה השפיע עליה, היא חשבה עלייך טוב, והביא לך עונייה. היא אומרת לי, נס, נס, נס! כן, זה מה שהנס הזה כותב אותו השלה. אומר השלה, אם אתה מחליף את הלב שלך עליו, הוא מחליף את הלב שלך, הלב שלו עליך. איך, ככה זה עובד בעולם. פלאפון מרגיש פלאפון, גם לב מרגיש לב. ולעוד אומר השלה, שאפילו אם אתה, אם הוא לא נכנע להשלים איתך, הקדוש ברוך הוא מוסרו מכניעו תחתיך. כמו שכתוב, אם לא תשלים עמך, ונתנם השם עליך בידיך, וכן מצלים בדוד המלך עליו השלום, שהרודף אחרי שלום עם שאול. כמו שנאמר, אני שלום וכי אדבר עם על המלחמה, ושאול שלא נתפייס איתו, ורדפו כדי להערה לו, מסרו, הקדוש ברוך הוא ביד דוד במערה, ואף על פי כן לא עלתה בידו של דוד להערה לו. לפי שצריך אדם להיות אוהב שלום ורודף שלום, כמו שנאמר, בקש שלום ורדפהו, בקשהו במקומך ורודפהו במשנחה, בקשהו במקומך ורודפהו במקומות אחרים, בקשהו בגופך ורודפהו בממונך, בקשהו היום רודפהו למחר, ואל תתייאש ותאמר לא אוכל להשלים, אלא רדוף את השלום עד שתגיעו. זה נקרא בקש שלום ורדפהו. הדבר הזה הוא דבר מאוד מאוד עצום, עד כדי כך שכתוב שיש כמה דברים, מסכת פאה כתוב, שאדם אוכל מפירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא, ואלו הם, יש שם הרשימה, ושם כתוב, ועד שלום בין אדם וחברו, יש נוסחות, וכתוב גם בין איש לאשתו. אז דקדקו, אומר התפארת ישראל, דקדקו בלשונה לומר, הבאת שלום, ולא לעשות שלום, כן? שצריכים לעשות כל להביא מרחוק, להביא כל המאמצים, להתייעץ עם זה, להביא עצות מכל מיני ספרים, כן? להביא אותם מרחוק, לשכנע בלשון רכה כדי להשכים שלום בין איש לאשתו, כן? יש הרבה הלכות שקשורות לנושא הזה. עד כדי כך שכתוב, הרב היה מזכיר את זה, כתוב שמשה רבנו עשה את הכיור מהמראות הצובעות, הכיור של הסתה, כן? אז כתוב, מה זה במראות הצובעות אשר צבעו פתח אוהל מועד, צבעו, אני עשו הפגנה, שהיו בנות ישראל, אומר רש"י,
היה באדם מראות שהיו מתקשטות, והביאו אותם לנדבת המשכן, והיה משה מואס בהם. אמר, זה לא מכובד, מה, ניקח מראות של נשים ונשים אותם במשכן, זה לא יופי, זה לא... מפני שעשויים ליצר הרע, לעורר את הגבר כלפי אשתו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, קבל, כי אלו חביבים עליי מן הכל. המראות האלה שאנשים מתקשטות בהם, הם יותר חביבות עליי מן הכל, שעל ידיהם עמידו אנשים צבאות רבות במצרים. שכשהיו הבעלים מגיעים לעבודת הפרך, היו הולכות ומוליכות להם מאכל ומשתה ומאכילות אותם, ולקחות את המראות ומתקשטות ומתנאות לפניהם, והבעל אוהב יותר את אשתו והאישה יותר אוהבת את בעלה, כמו הסיפור שיש בגמרא על נכדו של חוני המעגל, שאשתו הייתה מתקפצת לפניו, וההלכה אומרת שאדם חייב לקנות לאשתו תכשיטים. למה? הוא לא יכול להגיד, גברת, תקשיבי, זה עולם הזה, זה שטויות, תלכי עם סמרטוטים, תלכי עם של, עם של, זה צניעות. לא, ההלכה לא ככה. את עשית, תגלחי את הראש שלך. לא, ההלכה לא ככה. ההלכה היא שאישה צריכה להתנאות לפני בעלה, ועל זה כתוב הפסוק, שעל זה אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, קבל, כי אלה חביבים עליי יותר מן הכל, שבזכותם היה שלום בין איש לאשתו במצרים, וכדי להביא שלום בין אישה לבעלה, בין האישה שאמרנו שנסתרה עם מישהו אחר, לוקחים מים מהמראות האלה, מהכיור הזה. כי דבר שנעשה בו, דבר שהוא מטיל שלום בין איש לאשתו אחד במצרים, הכוח הזה להטיל שלום נמשך בכיור הזה עד לדורי דורות. ועליו אמר הקדוש ברוך הוא, קבל, כי הם חביבים עליי יותר מן הכל. מזה נבין כמה הדבר הזה הוא חשוב. יש הרבה סיפורים על הרב, כמה שהרב היה משתדל בדבר הזה, אבל סיפור אחד קטן שהרב היה אומר אותו, בשם חכם מנשה שלו, שהביא אותו מהבן איש חי. נכון? נחמד להגיד לך משהו משם. יש את הסיפור המפורסם על רבי חנינא בן דוסא, נכון? שאשתו אמרה לו, עד מתי נחיה בעוני? אז כתוב שהתפלל רבי חנינא בן דוסא ויצאה פיסת יד מן השמיים והביאו לו רגל של שולחן עשויה מזהב. אשתו הייתה מבסוטה, ביקשתי, הנה עכשיו יש אוכל, אשם גבולך שלום, חליף וחיתי מסביח, יש פרנסה בשפע. חולמת בלילה שכל הצדיקים יושבים ליד שולחן, והם יושבים בשולחן אחד, חסר רגל. אמרה לו אשתו, תחזיר את הרגל. אומרת הגמרא, גדול היה הנס האחרון יותר מן הראשון, כי משמיה מאה ויהווה משקלו שקלה, משמיים נותנים, לא לוקחים חזרה, כן? ופה, אז אומר, מה היה המעשה? אמרה לו, אשתו של רבי חנינא בן דוסא, תחזיר את הרגל. אמר לה, לא נותנים, אין דבר כזה, בשמיים לא לוקחים חזרה. אמרה לו, טוב, הולכים לבית דין להתגרש, אני לא מסכימה. לא מסכימה. הלך שינה הקדוש ברוך הוא את כל סדרי בראשית. אמר, כדי שיהיה שלום בין רבי חנינא בן דוסא לבין אשתו, אני משנה סדרי בראשית, אני לוקח, הופך את הסדרים, לוקח חזרה. גדול יהיה הנס האחרון מן הראשון. הקדוש ברוך הוא אומר, עם החש, למה? כי כמו שאומר הרשות של הרמה, זה כתיבת שם השם. זה שיש שלום בין איש לאשתו, זה כתיבת שם השם. כשמך נקרא על עיריך ועל עמך. על כל אחד כאילו כתוב שם הוויה, כתוב לך על המצח, שם י' כבבקה. ואם חלילה, נמחק. למחוק את זה, זה יותר חמור מלמחוק מקלף. זהו. למה כל זה דיברנו עליו עכשיו? מכיוון שזה בדיוק התיקון של התיקון של הטבע. לעשות, לחזק את הזוגות. את הזוגיות, יש כאלה מפרקים את הזוגיות, לצערנו בעולם המערבי, 50% לא מתחתנים, זה המשבר של אירופה, כל משבר הפליטים זה מתחיל משם, לא מתחתנים, אם מתחתנים, יהיה מתגרשים, תוצאה, אין ילדים, נכנסים שם כל מיני מהגרים, עושים להם שם את המוות, עם ישראל, כל ההצלחה שלו, בזכות זה שהם מתחתנים, והם ילדים, והם מקימים משפחות,
יש מי שנסה לזנב בנו, ברוך השם, כדי שאנחנו לא יצליח בידם. אנחנו מברכים את כל הקהל הקדוש הזה, זה שנמצאים פה ואלה ששומעים אותנו, ואלה שישמעו אותנו אחר כך מוקלט. גם הם יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יביא להם שכינה בבית, שלום בבית, ברכה בבית, מתיקות בבית, נחת בבית, לכן יהיה רצון ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. זה שלום לבוא מהו, אנחנו אומרים לשמוע עלינו, כל עבור ישראל.